רגע גדול, רגע גדול, אנחנו מתחילים פרויקט שדיברו עליו שנים, שנים רבות, על מגרש ראוי לאגודת הכדורגל, על מקום מכובד שיארח את ספורטאי הכדורגל שלנו. תקשיב, אני מתרגש, יש לי שלושה ילדים, אבל אני מרגיש כאילו נולד לי עוד אחד, באמת ההתרגשות, אני... זה ממש כיף, אתה עומד פה ואתה יודע שעוד שנה וחצי, התינוק הזה שעכשיו נולד יתחיל ללכת ויתחיל לדבר ויצמח, התרגשות גדולה. אני מתרגשת, כל הכבוד לראש העיר, לישראל גל, שהוביל את המיזם הזה, שיש לנו סוף סוף בעיר מגרש כמו שצריך יהיה לנו. תשמע, כל מי שאוהב כדורגל, זה יום חג בשבילו. אז אין יום חגיגי יותר מלחנוך קומפלקס, כדורגל, שכל כך חיכינו לו. וסוף סוף הבאנו את הפרויקט הזה לסיומו. אמנם היום זה התחלה, זה אבן פינה, אבל ברוך השם, זה אומר מבטיחים, מקיימים. אנחנו פה ואנחנו על המפה. ברוכים הבאים לאירוע הנחת אבן פינה למגרשי הכדורגל החדשים של קריית אונו. מדובר על שני מגרשים גדולים ויפים. מעל 2,000 איש יוכלו להצטרף וליהנות ולצפות. יהיו פה אירועים סביב השעון, חוגים, פעילויות, מתחם שבעשרות מיליונים נבנה באיכות מאוד גבוהה, פשוט מהטובים ביותר בארץ. אין לי ספק שמתקנים טובים, עם חומר אנושי מצוין כמו שיש לנו ואנשי ספורט גדולים, אנחנו נגיע להישגים ענקיים, כיאה לעיר כמו שלנו שיש לה הישגים בחינוך ובכל תחומי החיים של רשות מוניציפלית. יש לנו 700 ילדים במחלקת הנוער, תהיה להם במה הרבה יותר טובה, אכסניה הרבה יותר מכובדת, זה תהיה גאווה למקום לעיר, שיש מגרש איכותי סוף סוף אחרי כל כך הרבה שנים. האצטדיון הזה הוא לא בהכרח אמור לרכז סביבו הישגים, אני רוצה פה שיהיה מגרש קהילתי, מגרש שיביא לתוכו את הנוער, שיביא את הקהילה, שהקהילה תבוא לפה, שהקהילה תבוא להתארח במשחק, היא תבוא לשחק פה, היא תבוא לצפות במשחקים, היא תבוא לאירועים פה. אני תמיד אומר שהנחות אבן פינה למגרשי כדורגל הם הבשורה והעתיד לילדים שלנו, לנוער. בסופו של דבר, ברגע שיש מגרשי כדורגל, לעולם הם לא ריקים, תמיד נראה ילדים עליהם. יש עתיד, וזה מה שחשוב. אמרתי לראש העיר שאני מקווה מאוד שבאמת הוא יביא אנשים טובים, שיתרמו יעזרו לו, ונוכל לראות את הפועל קריית אונו, גם אם לא בליגת העל, בשלב הראשון בליגה הלאומית, ולאחר מכן גם בליגת העל. אנחנו מאחלים להפועל קריית אונו לעלות ליגת העל, ואני מניח שאני צריך לשבור את הראש באצטדיון גדול יותר, אבל שהם יעלו ואני אשבור את הראש.